בתוך כל הלחץ של השבועיים האחרונים היה אי אחד של יציבות שסיפק לאזרחי ישראל קצת רוגע. נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן. So in this moment, we must be crystal clear. We stand with Israel. We stand with Israel. And we will make sure Israel has what it needs to take care of its citizens, defend itself, and respond to this attack. שלום לפרופסור אודי זומר, מייסד המרכז לחקר ארצות הברית באוניברסיטת תל אביב. שלום אורי. תשמע, לפני שנדבר על הנשיא ביידן עצמו, בוא ניקח צעד אחורה ונדבר על ארצות הברית, המעצמה שנכנסת בכל הכוח אל המזרח התיכון. כן, ארצות הברית, זה קצת מפתיע, כן? שמענו הרבה בשנים האחרונות שארצות הברית מושכת את ידיה מהמזרח התיכון, ופתאום רואים אותה נכנסת. אני חושב שבמידה רבה זה קשור, אפשר לדבר על זה בכל מיני רמות, נדבר על זה שנייה ברמה העולמית, אולי נתחיל משם. האמריקאים רואים את ההתמודדות שלהם נגד הסינים כהתמודדות הגדולה, אולי של המאה הנוכחית, בטח של התקופה שבה אנחנו חיים, והם רואים את הסינים משתמשים גם בעוצמה רכה, אתה יודע, בכל מיני כלים כלכליים, בבניית תשתיות וכולי. ואני חושב שהמהלך שאולי היה הכי ליד דגל אדום מבחינת האמריקאים, זה המהלך של הסינים בניסיון דיפלומטי, לחבר בין האיראנים לבין הסעודים, כן, שקרה מוקדם יותר השנה. מבחינת האמריקאים זה היה סימן שהם יכולים לאבד את המקום שבו הם לחלוטין היה להם שליטה כמעט מוחלטת. פתאום הסינים משחקים במגרש של האמריקאים שרגילים לבחוש פה במזרח התיכון. בדיוק. ואחד מהדברים המרכזיים שקורים כתוצאה מזה, וגם, אתה יודע, זה התחיל לפני כן, אבל שבהחלט מתגברים כתוצאה מזה, זה עבודה בציר הסעודי. האמריקאים מנסים בכל הכוח, ואנחנו שומעים על זה יותר ויותר גם בדיווחים בתקשורת הישראלית, שמענו על זה בחודשים האחרונים, ניסיון להתקדם בציר הסעודי, ובעצם ליצור מצב שבו יש איזשהו ציר, כן, שמתבסס גם על התשתית של הסכמי אברהם, וגם על הסכם בין ישראל לסעודיה, שמהווה ציר כנגד הציר שהראש הנחש בטהרן יוצר, שאותו אנחנו, את האפקטים שלו אנחנו חווים על בשרנו בצורה נוראית בכל שבועיים האחרונים, אבל יש לו שלוחות בלבנון ובתימן ובמקומות אחרים במזרח התיכון. אז בעצם כשאתה רואה את הנשיא ביידן מכריז על זה שהוא שולח לפה לא נושאת מטוסים אחת אלא שתיים, ומתחייב לתת סיוע ומנסה להעביר מיליארדים בקונגרס, זה לא רק מאהבת ישראל, אלא גם מהתמונה הגדולה יותר הזה של רצון להמחיש את הנוכחות האמריקאית במזרח התיכון? חד משמעית. בעולם המושגים האמריקאי, בניגוד למוזיקה שאנחנו שומעים בישראל בזמן האחרון, מלחמה או לחימה היא כלי אחד בארגז הכלים של המדינאי, והיא בסך הכל אלמנט בתוך איזושהי מדיניות יותר רחבה. האמריקאים יש להם מדיניות יותר רחבה, ברמה העולמית הם רוצים ליצור ברית של דמוקרטיות ליברליות מערביות, הם כבר עובדים, הברית הזאת קיימת ומשפיעה מאוד, אנחנו רואים, כן, הרכבת האווירית של המנהיגים שמגיעים לפה, כולל מקרון היום, זה בדיוק האנשים האלה, כן? אורבן לא בא לפה, אורבן נסע לבייג'ין כדי להיפגש עם שי ג'ינפינג ועם ולדימיר פוטין, ובמובן הזה המדיניות האמריקאית גם ברמה העולמית וגם ברמה האזורית, אנחנו אלמנט אחד בתוכה. כן, אפילו שמענו את הנשיא ביידן באותו הנאום, ממש יום-יומיים אחרי המאורעות הנוראים בנגב המערבי, ראינו אותו אומר, מדבר על כך שישראל וארצות הברית הם גם דמוקרטיות, ליברליות. כלומר, גם זה זכה לדגש בתוך הנאום שלו. לא הייתי אומר אפילו גם זה, אלא אתה יודע, באמריקה what you see is what you get. צריך לשים לב לכל מה שהאמריקאים אומרים, הכל על השולחן, אוקיי? במידה רבה. לא, תמיד הכל, אבל במקרה הזה חד משמעית. התמיכה בישראל, התמיכה הבלתי מתפשרת בישראל הייתה ברורה לגמרי. גם מקבלת אגב תמיכה כמעט מכל חברי וחברות הקונגרס. זאת אומרת, הם לא מצליחים להסכים על כלום. פה הם מסכימים עם ביידן. מצד אחד, מצד שני, ביידן אומר, יש גם מגבלות. המגבלות הן מגבלות של שמירה על החוק הבינלאומי, שמירה על הדמוקרטיה הישראלית, והדברים האלה הם מאוד מאוד משמעותיים, בייחוד על רקע המציאות הפוליטית הפנים-ישראלית של החודשים שקדמו לשביעי באוקטובר, כן? הדמוקרטיה, שמירה על הדמוקרטיה הישראלית, על דמוקרטיה ליברלית, שבה יש הפרדת רשויות ואיזונים ובלמים, ועצמאות שיפוטית, כל הדברים האלה, הם לא חשובים רק בשביל הדמוקרטיה הישראלית. הם בצורה מאוד ברורה עכשיו, חשובים בשביל ביטחון מדינת ישראל והמעמד של ישראל בעולם. האמריקאים רוצים לראות שאנחנו נמצאים בתוך המועדון הזה, כן? של דמוקרטיות ליברליות המערביות, ושומרים כדי שהם יוכלו לשמור עלינו. אוקיי, כלומר, וזה בא כמובן על רקע גם הניסיונות לשנות פה את שיטת המשטר בעצם, וגם המחאה שראינו בחודשים האחרונים. חד משמעית. זאת אומרת, הנשיא ביידן רואה את התהליכים פה והוא מודאג. הנשיא ביידן, כבר אנחנו רואים את זה, כן, אתה ראית את ההתערבות של האמריקאים כשגלנט מכריז על פרישה. האמריקאים מאוד מאוד מודאגים מהמצב הכללי החוקתי בישראל, וספציפית מהממשלה שכרגע נמצאת.
יש גופים ספציפיים בממשלה שהם לא סומכים עליהם בצורה קיצונית, אוקיי? גורמים ספציפיים בממשלה שלא סומכים עליהם בצורה קיצונית, והמסר הזה של ביידן הוא מסר שצריך להדהד בצורה מאוד ברורה מבחינתנו. כן, גם צריך לזכור שהנשיא ביידן, אנחנו דיברנו קודם על הפרספקטיבה הגדולה, הגלובלית, וזה גם מצד אחד נכון, מצד שני, הקשר שלו למהות של הקיום הישראלי הוא פשוט יוצא דופן, כן? הוא מבין אותנו בצורה ממש מהקישקס, כן? כן. ואתה יודע, זה לא רק הוא, כן? זה הכוורת של האנשים שמסביבו, והדבר שהוא עושה למדינת ישראל, אני חושב שצריך להדגיש את זה, כן? בשעות ובימים הראשונים, לא רק אז, ההנהגה שלנו נעלמת, היא נעלמה. אנחנו עדיין לא ממש יודעים איפה היא. ההנהגה שיש לנו היא הנשיא ביידן. הנשיא ביידן מתמודד עם זה שישראל איבדה טריטוריה, מתמודד עם זה שקטעים ישראל נכבשו, שהישראלים יוצאים, שמאות ואלפי ישראלים נטבחו, שמאות ישראלים נמצאים בעזה. החברה הישראלית כמעט מתפוררת, והנשיא ביידן עוזר לנו לשמור על עצמנו מלוכדים. אוקיי, עכשיו, אתה יודע, יש את ההנהגה האמריקאית ויש את החברה האמריקאית, וספציפית האוניברסיטאות בארצות הברית. אתה בעצמך חזרת לא מזמן משהות במנהטן, באוניברסיטת קוני, ואנחנו ראינו שם, כמו בהרבה מקומות אחרים, הפגנות, אבל לאו דווקא של תמיכה בישראל, אלא יותר בהתנגדות, כמו שקוראים לזה, של הפלסטינאים, של החמאס. בוא נראה. Our commitment to Jewish life compels us to divest from Zionist institutions that weaponize our identities in order to abuse, displace, maim, and murder Palestinians, undermine their resistance and their fight for liberation. עדיין המונחים, גם אחרי המראות שראינו שהגיעו מהקיבוצים והמושב סביב עזה, עדיין מדברים שם על resistance. תשמע, אורי, קודם כל צריך להגיד ברמה האישית, כן? כשאני הייתי 3 חודשים עכשיו באיזשהו פלושיפ באמת באוניברסיטה של העיר ניו יורק, החוויה בסך הכל הייתה נהדרת, השבוע האחרון מתוך 3 חודשים היה השבוע הראשון של הלחימה, ויומיים או 3 אחרי שזה התחיל, אני מגיע לפורום המרכזי של האוניברסיטה שבה הייתי, ובהתחלה אני כאילו לא קלטתי שבאמת זה מה שאני רואה. זאת אומרת, הייתה שם הפגנת תמיכה בפלסטינים עם דגלים, אני אפילו בדיעבד לא יכול להגיד אם זה היה דגלים פלסטינים או דגלים של החמאס. זה היה, הרגשתי פשוט, אתה יודע, שזה אוכל אותך מבפנים. אתה ממש, וגם הרגשתי שאני לא יכול, אתה יודע, פשוט להיכנס למעלית ולהמשיך הלאה. ניגשתי לשם, התחלתי לדבר עם הסטודנטיות והסטודנטים. זו הייתה חוויה קשה בצורה קיצונית. עכשיו, אני יודע שאתה יודע, בסדר, אני נמצא במקום אחר, גם אני באמת שבוע אחרי זה כבר הגעתי בטיסת חילוץ לארץ. יש ישראלים, יש יהודים. זאת אומרת, הסיפור שלנו פה, אנחנו כבר לא עומדים רק זה לא רק מדינת ישראל, אפילו מדינת ישראל מאוד מאוד חשובה, בפרויקט הציוני מאוד חשוב. אנחנו בסופו של דבר הגב של יהדות העולם, וסטודנטים וסטודנטיות, לדוגמה, שלומדים בארצות הברית עכשיו, מגיעים ממש, משוועים לעזרה מהנושאי התפקידים באוניברסיטה, דווקא נושאי תפקידים שתמיד, אתה יודע, חשבו על קבוצות אחרות, אנשים שמתעסקים בדייברסיטי, במגוון וכאלה, אומרים להם, תקשיבו, אנחנו מרגישים חשופים, אנחנו מרגישים שהמאוימים באמת. ואתה יודע, אני באמת ראיתי אנשים מדברים על איזושהי תחושה של בגידה ממש מצד אנשים שהם חשבו שהעמיתים שלהם, או allies, מה שנקרא לו בארצות הברית. השאלה היא, אתה יודע, מצד שני אנחנו ראינו גם גילויי תמיכה, בין היתר של דמויות מאוד דומיננטיות, כמו לארי סאמרס, בעבורו נשיא אוניברסיטת הרווארד, שהוקיע, בעצמו יהודי אגב, שהוקיע את כל הביטויים האלה. כן, לא רק הוקיע, הוא גם הוקיע את האופן שבו אוניברסיטת הרווארד הנוכחית, המנהיגות הנוכחית, אתה יודע, וגם היו מכתבים מנשיאים ורקטורים ישראלים של אוניברסיטאות ישראליות לאוניברסיטאות. תראה, צריך להבין, יש באמריקה, מצד אחד אתה מקבל תמיכה באמת יוצא דופן מגורמים מסוימים, חלקם גורמים סופר משמעותיים ובולטים, כמו לארי סאמרס, זו דוגמה מצוינת. מצד שני, יש מחלקות שלמות, לא הייתי אומר קמפוסים שלמים, אבל מקומות שלמים באקדמיה האמריקאית, שאתה יודע, של שמאל פרוגרסיבי, שצריך להגיד את זה במילה מאוד פשוטה, הוא מטורלל, בסדר? הוא לא מבין, הוא מדבר על כוח, והוא לא מבין שאם כבר מדברים, כן, כל הסיפור זה כוח, כן, אינטרסקשנליטי וכל הקבוצות שאין להם כוח וכולי, חיבור קודם כל מוטעה בין קבוצות שונות שאין להם כוח, זה דבר אחד. ודבר שני, אם כבר מדברים על כוח, השמאל הפרוגרסיבי כאילו לא מבין שאם הקבוצה הספציפית הזאת, חמאס, תקבל כוח, כבר יש לה, תקבל עוד יותר כוח, המחזות שאנחנו חווינו וחווים עכשיו, זה רק יהיה, אתה יודע, זה רק הפתיח, זה רק קצה הקרחון. אולי מתישהו ההבנה הזאת תחלחל. פרופסור אודי זומר, תודה רבה. בשמחה.